כשבנות אמרת לי הרבנית, אין לי כוח לעבור לשיעור תורה, אני מה זה עייפה. מה אני אומרת לכם? תמיד משפט ידוע שלי. אני הגעת. יופי. 120 שנה שתגיעו למעלה, תגידי לקדוש ברוך הוא את התירוץ הזה, יביאו לך אותי. יגידו, אם הרבנית הגיעה לשיעור והיא הייתה עסוקה ולא היה לה כוח והייתה עייפה והיא הגיעה, גם את חייבת להגיע. הרבנית מחייבת את כולנו, נכון? אבל המדרש הזה אומר ככה, אם מגיע לפני הקדוש ברוך הוא אדם עשיר, והוא אומר, הייתי עשיר, הייתי עסוק ביחסים, בטייניס מאני כזה, מביאים לו את רבי אלעזר בן חרסום, שהיה רב גדול מאוד וצדיק גדול מאוד ועשיר. הוא אומר, הנה, גם הוא היה עשיר, ובכל זאת הוא היה צדיק, ואין לו מה להגיד, סותם את הפה. אחר כך מגיע אחד כזה מסכן ביטוח לאומי, אומר לו, סליחה, למה לא עבדת את השם? למה לא למדת תורה? הוא אומר, מה אני אעשה? היה לי גזבר, הייתי צריך לעבוד שעות נוספות, לא היה לי זמן. מביאים לו את הלל הזקן. הלל הזקן היה מרוויח כל יום לירה אחת. הלל הזקן חצי שקל היה מביא לאשתו ולילדים, והחצי שקל השני הוא היה הולך לבית המדרש. ערב שישי אחד הוא מרוויח רק חצי שקל. אני לא יכול, מה אם אשתי והילדים לא יהיה להם מה לאכול? אני אתן להם. הוא נותן להם, אבל אין לו חצי שקל כדי להיכנס לבית מדרש ללמוד. אז הוא יכל להגיד, מה אני אעשה? מה אני אעשה? מה? חוזר הביתה. אבל הלל הזקן אמר, אין מצב, אני רוצה לקבל בכל תורה תורה. לקח את עצמו, ניסה להיכנס, השומר אמר, לא שלח חצי שקל, אמר לו, לא הולך הביתה. הוא לא הלך הביתה. הוא עלה לגג של בית המדרש, הכניס את האוזן שלו בתוך הערובה, אפילו מיקרופון היה להם, היה צריך ככה לעשות לשמוע, והקשיב לשיעור תורה. באמצע הלילה התחילה ורד גשם, זה היה בירושלים, אחרי כמה דקות הגשם נהיה שלג, והלל הזקן נקבר תחת השלג, איבד הכרה. בבוקר מגיעים שמעיה ואבטליון לבית המדרש וחושך. שאול חלדה, איזה חושך, מה קרה? מה קרה? לא יודעים, משהו שם תקוע למעלה. שולחים מישהו למעלה, הוא אומר, אסתר, גופה. עושים להוריד שלג, מורידים אותו, יום שבת היה, מדליקים תנור, משום פיקוח נפש, מנסים להפשיר אותו ולאט לאט הוא מתעורר. אומרים לו, נשמה, למה הייתה על הגג? מה יש לך? אמר להם, לא היה לי כסף ללמוד תורה ואני רציתי, אז עליתי על הגג ולמדתי שם תורה. אמרו שמעיה ואבטליון, אם כך, סילקו את השומר מהכניסה והתחילו להכניס את כולם בחינם. אומר המדרש שאדם יבוא למעלה ויגיד, אני הייתי עני, מה אני אעשה? יגיד לו כלום, היית עני יותר מהלל? לא. לא יהיה לו מה להגיד.